אנחנו עם עוד תוכנית של קרב אוהדים, והפעם מכבי נתניה מארחת את מכבי חיפה לקרב צמרת. בואו נראה מה אתם האוהדים יודעים על הקבוצות שלכם. מי שחקן הכדורגל שמחזיק בתואר כדורגלן היובל? מרדכי שפיגלר, אייל ברקוביץ', עודד מכנס או אלון מזרחי? מוטל שפיגלר. מרדכי שפיגלר. מי מהשחקנים לא שיחק בשתי הקבוצות, גם במכבי חיפה וגם במכבי נתניה? ראובן עטר, רביד גזל, רוני לוי או לירן שטאובר? לירן שטאובר. רביד גזל. מה היו צבעי המדים של מכבי נתניה לפני הצהוב שחור? אדום לבן, ירוק לבן, צהוב כחול או כחול לבן? כחול לבן. כחול לבן. מה מספר החולצה של שלב מנשה? 6, 16, 26 או 66? 16. יש 50-50? סתם, 26. מה מספר החולצה של ליאו רפאלוב? 6, 16, 26 או 66? 26. מספר החולצה של ליאו רפאלוב היא 16. מי לא כבש במשחק הקודם בין שתי הקבוצות, מכבי חיפה ומכבי נתניה? שלב מנשה, יניב קטן, זאביק חיימוביץ' או דקל קיינן? יניב קטן. יניב קטן. באיזו שנה זכתה מכבי חיפה בדאבל? 1991, 1995, 2005 או 2007? 91. 1991. כמה אליפויות יש לשתי הקבוצות ביחד? 5, 8, 10 או 15? התשובה היא 15. 10. מי אימן בשתי הקבוצות, גם בחיפה וגם בנתניה? אלי גוטמן, אלי כהן, אורי מלמיליאן או ראובן עטר? ראובן עטר. אלי כהן. בעונת הדאבל של חיפה, מכבי נתניה ניצחה את חיפה. מה הייתה התוצאה? 7-0, 5-0, 10-7 או 15-5? התשובה היא 7-0. אורן מכבי נתניה ששלח אלינו מייל והשתתף בקרב אוהדים, אתה הזוכה שלנו. אם גם אתם רוצים להשתתף בקרב אוהדים, שלחו מייל לתמר@1co.il. נתראה בקרב הבא.